אני באמת כל כך מתרגשת. הרבה זמן אני מחכה להכיר. רקדתי את זה במשך כל חיי. גדלתי בתור ספורטאית. זה התחיל בתחרויות ריצה 1500 מטר. זה המשיך בהתעמלות קרקע ומכשירים וריקוד פלמנגו. תמיד היה לי כישרון למצוא את הכוח גם כשאין, ויש לי כל כך הרבה לתת לכם מזה. הייתי לוחמת בצבא, מאמנת כושר בתותחנים, דגמנתי, אשת העסקים מהעולם הגדול. הפקתי אירועים מגיל 15, חברתיים, ספורטיביים, ימי צילום בחול ובארץ, יזמתי במשך כל חיי. אני מגיל 19 בעיר, התחלתי בלאמן בעיר בזמן הקורונה. למדתי המון, קורסים, ספרים ומהניסיון, ואתם יודעים שאת הכל אני עושה מדויק. הכל תמיד היה על הקיר. גרתי בארץ ובחול, ואני רק בת 24. אבל את שוגי פיטנס, את אבישג, הכרתי בהרהב. את שוגי פיטנס פתחתי שם. בטיול עסקים ונפש הזה. הבנתי מה כל הכוח הזה מספר, ושאולי הגיע הזמן פשוט לחיות. הגעתי הביתה. אני חיה אותי, את התשוקה שלי, את החלום שלי. אני נהנית ממה שיש לי לתת לכם. אני מוקירה תודה על כל רגע, ואני מוכנה לזה יותר מתמיד. אני נושמת את זה כל חיי, והגיע הזמן שננשום את זה יחד. הגיע הזמן שגם אתם תגיעו הביתה. יש לי כל כך הרבה לספר, וזה רק ההתחלה.